אולפנה פה התחלנו שנה, כינוס פתיחה וטירוף של גיחה. קמנו מהמזרקות, ניווטים חוויות, ציור שיחות נסיעות, איזה אלול. תכננו שגרה אחרי החגים, צבע אדום, יריות, מחבלים, מפה לשם מפונות, פה כולם במלונות, אבל העיקר אחותי יש וייבים, אז אולפי יקרה. את המחצית סיימנו, היה פה משוגע, את המורל הרמנו פה בבארי, איזה צוותי. וואי וואי וואי, אתן לא מבינות כמה זכיתם בנו בעליל, בעליל, בקליל. היידה איזה צוות! שרה וטלור, אתן אחיות על מלא! כנרת הרכזת המושלמת. מסיבות פה בבארי. האולפנה, לא הקיבוץ, האולפנה. כל היום פה זזות, התחלנו שדרות מתגלה לחורב נסחבת, ואם יש פה ספק להכי מפנק טירונות, כל אחת פה עוברת, וכולם שואלים מתי כבר חוזרים, את זה רק הקב"א יודע, שדרות זה נכנס ללב של כולם. אני פיימוס בעולם, יש כאלה שחושבים שבאולפי רק לומדים, אבל אחתי בואי תגלי כמה עושים פה כיף חיים, שדרות עד מעגלים, המון מסעות, ציורים, טיולים, יש פה צוות של מורות, מחנכות, מדריכות, אוהב, אז אולפי יקרה. את המחצית סיימנו, היה פה משוגע, את המורל הרמנו פה בבארי, איזה צוות טיל. אתם לא מבינות כמה זכיתם בנו בעליל, בקליל. איזה מסיבות! אני יפה! וואי! למה רק מלך אחד? למה? לא מאמינות, עברה תקופה, נכון היא לא פשוטה, אבל הייתן אחלה. הבנות נדירות, איזה צוות של מורות, לא ראיתי אף פעם. חמישית, שישית, שביעית, זין, ח' והשמינית. יחתי, תגידי, יש מצב למצוא פה אוכל? תני לנו בצ'יפס פלאפל, אפאפאפ! איזה טרנצ'ים, מה משתגעת? וואי, איזה שירי עולה. ששון שמואל לא משקשק! אז מה, אולפי, כל הכיף הזה פשוט נגמר, אני לא מאמינה. איזה מחצית!